אז מה קורה כולם כאן, תומי בעוד סרטון חדש, והיום אני בסרטון מגיעים ל-29,000 סאבים. אז אני די שמח מזה. אני רוצה גם לעשות כזה ל-30,000 סאבים, יש לנו עוד 3 סאבים לעלות. מקווה שנעשה את זה ב-10 דקות. יש לי כאן פנס, לא יודע למה אני מרתיק אותו. אני רוצה גם לעשות כזה של 29,000, וגם אם אתם חלק מהסאבים האלה עכשיו, או אתם כבר סאבים, תודה. אני הנה עלינו אחד, עוד 2, זה יכול להיות 2 במכה. אז אני הולך להיות די שמח מזה. ואני לא יודע אם ראיתם, אבל עוד מעט יעלה סרטון, כאילו אתם לא ראיתם, אבל עוד מעט יעלה סרטון של עדכון חדש בהלווין, וגם אני עושה הגרלה לכבוד הלווין, הגרלה על מין שקית כזאת, אני אלך להביא אותה, ועוד סאב אחד, אתם בינתיים תראו, אני כבר חוזר. אוקיי, עוד לא עלינו ל-29,000? לא, עוד לא. אוקיי, זאת השקית, תראו יפה, כתוב כאן If you got it, hunt it. איך אני מראה את זה? הנה, ויש גם את המעטפה בפנים. אני כתבתי לזוכה, רק אם נפתח, לא, אז זאת הפתעה לזוכה. אז כדי להירשם להגרלה, תעשו סאב, לייק, ואני עשיתי פוסט, הפוסט יהיה, הקישור לפוסט, אם אפשר לעשות את זה, אני לא יודע בדיוק, יהיה בתיאור של הסרטון. סליחה על הרעשי רקע. לאורי, בוא תגיד תודה. לא שמעו אותך. טוב, עזבו. הנה. תודה. אמא, בואי תגידי תודה עוד מעט. או עכשיו. תודה ליוטיוב. שהם מביאים אותי ל-29,000. אז אחד, לעשות לייק, לא לסרטון, כאילו, גם לסרטון, אבל לייק לפוסט שעשיתי, שיהיה קישור למטה בתיאור, לעשות סאב, והתגובה בפוסט או בסרטון שמקבלת, בסרטון הזה, הסרטון הזה שאתם עכשיו צופים בו, עדיף לכם לעשות תגובה אם אתם רוצים. תגובה למשל, אני ממש רוצה לזכות, והתגובה שמקבלת הכי הרבה לייקים ולב ממני, אני אעשה לכל תגובה לב. אז התגובות שבעצם, התגובה הראשונה שמגיעה להכי הרבה לייקים עוד 10 ימים, אתמול זה היה 11, עכשיו 10, בעצם זוכה. אז כדאי לכם לשים לייק וסאב. יאללה, תעלו, תעשו סאב. אני רק אראה לכם איך זה נראה, וגם הנה ככה זה נראה, ובפנים תראו יש את זה רק. שלום, תגידי. הנה אני אומרת תודה רבה. לא ראיתם את מה שאני כתבתי, ראיתי את מה שהם כתבו כאן, לא אמא ואבא שלי או האחים שלי, מי שהכין את זה. אז אני אסגור את זה עוד הפעם. hey.
הנה, נסגור. נו, מתי מגיעים? רק שעכשיו לא נרד. אל תורידו סאב. הנה, סגרתי. אה, כתוב כאן משהו על ההטפה. הלווין. הגיוני מאוד. אוקיי, אז יאללה. אוקיי, אנחנו ממש קרובים. נו כבר! 3, 2, 1. לא. אני סופר. מ-30 עד 0. הנה, תראו. אנחנו עכשיו בשעה... לא. ב-11:29, אם אנחנו לא מגיעים, זה מבאס אותי. למרות שאתם לא אחראים על זה כרגע, כי אני לא עושה לייב או משהו, אני עושה רק סרטון. אבל עדיין, עוד 10 שניות! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, לא הגענו! 11:30 אנחנו מגיעים. יאללה! ועד שנגיע, בואו אני אראה לכם את ה... איך עליתי סאבים ב-28 ימים האחרונים. הנה, ככה. טן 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 נה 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 נה. ועכשיו, לא. עכשיו... הגענו! תודה! הגענו! יאי! 29,000 סאבים! עוד 1,000! תירשמו לערוץ! תודה! כמה זמן? סליחה שעוזסתי. טוב, תודה! הגענו ל-29,000. עכשיו, בשבע ימים כמה עליתי. ועכשיו... וואי, איזה כיף, תודה. עכשיו אני בעצם אראה לכם את ה... זה, חיים שלי. זה ב-90 ימים. 5, ואז התחלתי לעלות מהר, והגענו ל-29. ואז עכשיו ב-365 ימים. דווקא, זה כאילו ישר, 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 ומתחיל להיות קיר. ועכשיו זה ממש קיר, כאילו. וכן. אז... וואי, איזה כיף. טוב, אז... זה היה הסרטון היום. אני הולך לעלות אותו ממש. אני הולך לעלות את הסרטון הלווין ממש עוד מעט. אולי גם היום. אבל עד הסרטון הבא... או עד ל-30,000, מה ש... אם זה הגיע קודם, רוב הסיכוי בעד לסרטון הבא, כי אני עכשיו הולך לערוך סרטון אחרי הסרטון הזה. אז יאללה, ביי, תודה. אז יאללה, ביי, ותודה. חייב לשכוח, אסור לשכוח את התודה. אז 29,000, יאללה, ביי!